ערב שבת שלום, רחב יבנה חלאות בירושלים. האימא של הרבי מלובביץ', הרבנית חנה, סיפרה סיפור שקרה שנים לפני כן כשהרבי היה ילד בן 10. הרבי שיחק עם החברים שלו תחרות, מי יכול לטפס הכי גבוה על הסולם. הרבי הצליח לטפס הכי גבוה עד למעלה. האימא שאלה אותו, איך הצלחת לטפס הכי גבוה? ענה לה הרבי, כל הילדים מטפסים קצת ומסתכלים למטה, מתחילים לפחד ויורדים. אני מטפס ומסתכל רק למעלה, לכיוון היעד, ולכן אני מצליח להגיע עד למעלה. בתחילת פרשתנו בהעלותך, אומר השם לארון הכהן, בהעלותך את הנרות, מצוות הדלקת המנורה במשכן ובבית המקדש. הציווי לארון היה צריך להיות להדליק את הנרות, ולא להעלות את הנרות. אלא התורה נותנת לנו הוראה לחיים, שהכיוון צריך להיות תמיד במגמה של עשייה ועלייה. אסור לנו להישאר בסטטוס קוו, וכמובן לא להיות במצב של ירידה חס ושלום בעבודת השם. אך ורק תמיד בהעלותך. שיהיה לכם שבת שלום.